הייתי רמזי דרבק? רמזי דרבק? רמזי מדרבק, חבר, רמזי מתוק בראש. למה אתה לומד בצד? אין לכם מה להתבייש, תעלו, אתם מוזמנות לעלות לבמה. אמא, בואו לבמה. גם את חמודה, בואי תעלי לבמה, בואי אלינו. כל הילדים מוזמנים. אמא, תשמרי לילדה על הכדור, אנחנו נרקוד איתה. אני הולך לבדוק מה המצב, אתה בריא? צעקו עליי, צעקו עליי, איפה הרקדנית? איפה הרקדנית? הבאתי את הרקדנית והם יושבים, מה קרה אתם יושבים? אבא על הרגליים, אבא אבא על הרגליים. סטאנוס, עוד מעט יהיה לך פה סולו על הבוזיקי. אנחנו רוצים לראות אותך על הבמה. חבר'ה, כפיים לסטאנוס! חבר'ה, כפיים לבחור על הבמה. כמה אנרגיות, כמה אנרגיות. כל ההורים עם הילדים מוזמנים להצטרף לרקדנית שלנו. לרקוד איתה. בואי חמודה, בואי תעלי איתי לבמה. אמא, את צריכה לעלות עם הילדה לבמה. בואי נעלה כולם על הבמה. גם אני עלה לבמה. גם אני ארקוד לי. הלוואה.